אנחנו כאן באמצע שום מקום בקולורדו. ארוחת הבוקר שלנו היום כוללת ביצים מקושקשות שנעשו על ידי המחבת שלנו, כי המחבטות שלהם מכינים חזיר, וקלטנו את זה ברגע האחרון. ולי יש ופל בלגי שנעשה במכונה הזאת שם, שאתה פשוט כזה עושה זאת בעצמך כזה, שזה נחמד וזה קשב, אז זה אחלה. אנחנו כאן לא זוכר איך קוראים למקום הזה שהיינו בו. אלי עוד לא התעורר. אני לא התעוררתי עדיין. אנחנו יוצאים איזה עיירה באמצע שום מקום ונוסעים היום לדנבר. התכנון הוא לעצור במעיינות חמים שאמרו להיות ממש מגניבים, בריכה ומעיינות חמים. נהיה שם כמה זמן שיתאפשר לנו, ואלה מאוד תשמח. ואז אנחנו כנראה נפגוש קצת משפחה בדנבר. אז יש פה פרות שעוצרים לנו את הדרך, וזה אחלה זמן להשלים את הסטורי השני. אלה, תגידי שלום. שלום. בקיצור, אז היום בערב, בלילה, יש לנו טיסה ב-12 בלילה לוושינגטון די.סי. זהו, אז עוד קצת מהנוף. עצים לבנים. Double bike! Oh my god! יש גם נוף, כן? זה נוף גם סופר. It feels so funny. כל ה... כן, עם ההוא, סתכלי עליו. שוב, האם זה הר או האם זה כאילו נכתב פנימה, כמו שאתה אומר? סתכלי על זה. בציניות שלה מאוד מאוד הזכיר לי את ריטה, ואז פתאום החיפושית הזאת בכלל צצה בתור ריטה סתם, כאילו, והכל היה בסדר והכל זה, ואז ברגע שהכתבה יצאה ואמרית הייתה כל כך מופתעת. כרגע אנחנו להגיע לשם ב-6. זה אומר 6. גם אני יכול לצלם באמצע וידאו. כמה שחורות בהר אחד. גבוה. אוקיי. מה שווה בו?
הנתיב השני נגמר, הנתיב השני עומד להיגמר. אוקיי, אולי טוב, אולי לא, אנחנו לא עולים כל הדרך למעלה, הם סיפורים בעונה מצוינת. Nothing like this. Okay. I'm doing for me. Admittedly, I probably did it subliminally for you, so I can come back and play new music. 200 degrees, just like Barry Mr. Fahrenheit. I'm traveling up the speed. Whoa, explode! I'm running into the sky, yeah. 200 of light, I'm gonna make a supersonic bullet of you. חברים, הגענו לדנבר. היעד הסופי של החלק הזה של הטיול, אל דאגה, יש עוד. יש לנו טיסה ב-12 בלילה, לפני זה אנחנו נעצור במסעדה כשרה. זה יהיה נחמד. אוכל! זהו. אז אנחנו בשדה התעופה בדנבר, עלינו למטוס, חיכינו שם רבע שעה, ואז אמרו לנו שיש בעיה, ואז חיכינו עוד רבע שעה, ואז ירדנו מהמטוס. אז עכשיו אנחנו מחכים לפחות עוד חצי שעה עד שימצאו לנו מטוס חלופי. השעה כרגע 12:30 בלילה. זהו. אז בעיכוב של רק שעתיים טסנו כל הדרך לוושינגטון, נחתנו עייפים אך מרוצים, וכאן מסתיים החלק הזה של הטיול, של הצד המערבי של ארצות הברית. את הצד המזרחי נראה בסרטונים הבאים.